ואנחנו היום בעוד סרטון על קלאש רויאל, והיום אנחנו נעשה את אתגר הפרנס. אוקיי חברים, אנחנו באתגר הפרנס. פרנס צ'אלנג'ר נגמר עד 23 דקות. אני מדבר עכשיו על 10 יהלומים, אבל לא חשוב. אוקיי, מתחילים עוד 3, 2, 1, 6 נצפות, אוקיי. מוכרים דקים! אוקיי. קלפים גרועים, די כבר. נעשה מרקיחה. לא. כשנמצא את הדק הטוב, אני אחזור אליכם. אוקיי חברים, אני מקווה שזה דק טוב. תרשמו לי בתגובות אם זה דק טוב. ומתחילים לשחק.
הם מחליפים את הגרייביארד. הגרייביארד הזה לא הכי טוב. נשים את הלוג. נראה מה זה. כן, אנחנו נמצא בפני. ואת הבנדיט, אולי נצליח לעשות פה משהו. לא, יש ויזרד. אוקיי. לוג, אני שונא לוג. סתם. אוקיי. נוכל דמג' קצת. שם פה, או לא. יש לו גיידר, הנה. שם פה עם אלקטרו ויזרד. אוקיי. אוקיי, שם פה את הבלון. אוקיי, שיט. איך ידעתי שזה עומד לקרות? אוקיי, זה לא טוב. שם פה פרנס. אוקיי, שיט! לא שיט. זה... לא טוב, לא טוב, לא טוב, לא טוב, תגידי כבר נייטוויץ' מאפנה. כן, צריך בלון שהפרנס ימות. יאללה בלון, תעשה משהו. אם אין פרנס. די! אוקיי, 2 הפסדים. אני לא מבין, אבל מה לא טוב בדק הזה? אוקיי, נוריד את הלוג, כי הוא גם עכשיו לא היה שימושי, נשים... אני חייב איזשהו לג'נדרי. פרן דרגון. אוקיי. משחק אחרון. נשים את הפרנס. כמו של פרנס מהצד שלו. אוקיי, נשים פה גם פרנס. אוי, לא. אוי, לא, זה לא טוב. אוקיי, לא נראה לי שיש לו פרנס. אוקיי. מה? וואי. שיט, יש לו פרנס.
או שלא. אוקיי. מה? אוקיי, אני אשים נייט וויץ'. כן, ניצחנו את המשחק הזה. אוקיי. מה? לא, איך? אוקיי, רק עוד בלון אחד ואני מנצח. אוקיי, ולקרי, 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 ולקרי. נו כבר! לא! נמצאנו נשפר לדרגון. נתחיל לשים ויזארד, אוקיי? לא. שיט, מה אני עושה? אוקיי. שיט, יש לו פקה. אוקיי. פרנס ולהרוג את האלה. שיט! שיט, מה אני עושה? למה אני שם בלון? אוקיי, שיט, הוא משלש אותי, חברים, הוא משלש אותי. לא! אוקיי, זה קרב צמוד. אוקיי, חברים, ניצחתי את המשחק הזה. וואי, הפקה הזה, מה זה הביא אותי, חברים? 2, 3, לא, 2, 2. לא, 1, 2, 1. אוקיי. וואי, נפלתי. מול דאונג. אחלה שם. שם את זה, את זה. שיט, למה שמתי נייט וויץ' על ההתחלה? כן, נעשה פה דמג' או שלא. אני שם את הפרינסס, אין לי בעיה עם זה. מיינר, אין לי שום דבר כרגע נגד מיינר, אין לי טורנדו ואין לי כלום. כן, אנחנו די בתיקו. כן, די בתיקו. כן, שמנו פרנס ובלון. מקווה שאין עוד פרנס או טורנדו. אוקיי. או הורדתי לו. אוקיי. שם פה בנדיט. נשאר נודע גם. באלקטרו ויזארד. כן, הוא ויתר נראה לי. כן, הוא ויתר. כן, 2, 2. סליחה, קצת מצונן, אז שם נייט וויץ' שלא צריך כבר, כן, לא צריך. וקראנו לו את הצורה. אוקיי, השגנו את הפרנס, השגנו 5 פרנסים. אוקיי, אנחנו נתקנה. אוקיי, יאללה, ממשיכים, 2, 2. אם אני מפסיד עכשיו. שיט, יש לו, איך קוראים לזה? פרנס. לא. שיט. זה פה פרנס. זה צריך פייר ספיריט. כן.
נראה את הבניין החופשי, עושה לי המון דמג' חברים. ולקריס, עכשיו אני נזכרת באמת. כן, גם אני אשים אלקטרויזון. ובנדיט. מה זה המיינר הזה? בחייאת. כאילו, אנשים לא חושבים לפני שהם שמים. כן, אני שם את זה. אני שם את הוויזון. לא. אוקיי, אמרתי לו את הוויזון. יש לו גרייביארד. כן. אוקיי. אוקיי, אני צריך להרוג את הפרנס ואז לשם לשים בלון. הנה הפרנס מת, עכשיו אני יכול לשים בלון. פשוט יש לו וויזארד, לא טוב. לא, מה? יש לו אלקטרו? נכון. שם בנדיט, אוקיי, זה לא טוב. אוקיי, זה כן טוב. לא, זה לא טוב. אוקיי, אני שם נייטוויץ' ואלקטרו. ובלון. אוקיי, נראה לי ניצחתי. כן, ניצחתי חברים. ב3-2. חכו שנייה. אוקיי חברים, חזרתי אליכם. אנחנו ב3-2 בפרנס. וזה החלק א' שלנו להיום. אני אצלם לכם עכשיו או מחר את חלק ב' וחופש נעים וביי.